צריכים להעביר כסף ולא יודעים את פרטי החשבון של המקבל? אתם יכולים להעביר כסף בטאץ' לאנשי הקשר בנייד. לחצו במסך הכניסה על העבר כסף. לאחר הזדהות, בחרו בהעברה למוטב באמצעות מספר טלפון. הקלידו את שם המוטב או בחרו מתוך רשימת אנשי הקשר שלכם. מלאו את שאר פרטי העברה. לחיצה על תאריך תאפשר לכם לבצע העברה כעת, או לקבוע את מועד העברה ולבצע הוראת קבע להעברות חוזרות. תוכלו גם לצרף מסר אישי למוטב בהודעת SMS. אשרו את העברה באמצעות סיסמתכם האישית. כעת, המוטב יקבל SMS עם קישור להשלמת תהליך העברה. לאחר שהמוטב יסיים את תהליך העברה, גם אתם תקבלו הודעת SMS עם אישור הבנק על ביצוע העברה. צריכים לבצע העברה ואתם יודעים את פרטי החשבון של המוטב? תמיד תוכלו להעביר אליו כספים גם באמצעות מספר חשבון. לאומי דיגיטל טאץ', הבנקאות הסלולרית המובילה בישראל.